שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס פייתון המלא. למי שלא מכיר אותי עדיין, אני יואב ואני אדריך אתכם בקורס הזה. בסרטון זה אני רוצה לדבר איתכם על תווים מיוחדים במחרוזות של פייתון. כמו שאתם רואים, מחקתי את כל מה שכתבנו באפ בסרטונים הקודמים. אז כשאני אומר תו מיוחד, למה אני מתכוון? תו מיוחד נמצא בתוך מחרוזת. תו מיוחד זה backslash ואחריו אות או סימן מוגדר. backslash n זה אחד מהתווים המיוחדים שיש לנו. והתפקיד שלו זה לרדת לשורה חדשה. בואו נגדיר אותו כמשתנה. אני אקרא למשתנה new line. ואני רוצה להדפיס את new line עם הפונקציה print. נשמור ונריץ. כדי לראות את זה יותר ברור, אני פשוט יוסיף תו A פה, פלוס ותו B פה. נשמור ונריץ. עכשיו ניתן לראות שהדפסנו את התו A, ירדנו שורה ואז הדפסנו את התו B. למי שלא רואה את זה ברור, התו המיוחד הוא בעצם בתוך המחרוזת. כל זה מחרוזת אחת. זה בעצם שקול למחרוזת הבאה. אם אני אמחק את כל זה, יעשה פה /n, זה אותה מחרוזת. נשמור ונריץ, וכצפוי נקבל את אותה תוצאה. אז בואו נעבור ביחד על תווים מיוחדים נוספים. כדי שנוכל לראות יותר ברור, אני אוסיף פה עוד שתי A ופה עוד שתי B, נשמור ואני אריץ. יש לנו תו מיוחד של טאב. נשמור ונריץ. ורואים פה טאב בין ה-AAA ל-BBB, רווח של טאב. יש גם טאב אנכי. זה האות V. האות V מייצגת טאב אנכי. בואו נראה, נשמור נריץ. וקיבלנו פה טאב אנכי, AAA, טאב אנכי, BBB. ניתן לחזור תו אחד אחורה. זה מתבצע עם התו המיוחד B. B הוא גם תו מיוחד. ורואים פה פעמיים A, כי חזרה אחורה זה בעצם מחיקה של התו A1, וכמובן רק 3 פעמים B, כי אחד מהB'ים האלה זה בעצם התו המיוחד. /B עד זה התו המיוחד. תו נוסף שיש לנו הוא התו R. התו R חוזר עד תחילת השורה. נריץ. אפשר להגיד שזה בעצם מוחק את כל מה שהיה לפני ה-R, שזה כל ה-AAA ולהשאיר רק את BBB. יש לנו גם תווים מיוחדים של סימנים. אם רוצים להדפיס לדוגמה גרש בתוך מחרוזת של גרש, אז אני אשתמש backslash גרש. כי אם אני לא אעשה את זה ואמחק את ה-backslash, אז בעצם נוצרה לנו פה שגיאת תחביר. אפשר לפתור אותה כמובן על ידי שינוי של הגרש לגרשיים, ואז אין לנו שגיאת תחביר. או עם תו מיוחד. נחזור אחורה, ככה. שוב נשמור ונריץ. ורואים שיש לנו פה גרש מודפס AAA, גרש BBB. אותו עיקרון בגרשיים. אין בעיה להדפיס גרשיים בתוך גרש, אבל אם הגדרנו את המחרוזת שלנו עם גרשיים, אז אנחנו בבעיה. אז אנחנו זקוקים לבקסלש. ושוב אני אשמור ויריץ. והדפסנו AAA גרשיים BBB. ומה קורה אם אני רוצה להדפיס את הבקסלש עצמו? במקרה הזה הבקסלש משמש אותנו כתו מיוחד להדפסת גרשיים. ואם אני אשים פה עוד שאין לה תו מיוחד, נבדוק על ידי הרצה. במקרה הזה במקום להדפיס בקסלש, קיבלנו שגיאת תחביר syntax error. וזה כי לא קיים תו מיוחד backslash u. אז איך בכל זאת מדפיסים backslash? על ידי פעמיים backslash. נשמור ונריץ, ורואים שהודפס לנו ה-backslash פעם אחת כמובן. טיפ נוסף בנושא תווים מיוחדים, זה שפשוט ניתן להגיד למחרוזת להתעלם מהתווים המיוחדים. נדרש בסך הכל להוסיף את האות R לפני תחילת המחרוזת. זה ידפיס את המחרוזת כמו שהיא. נוסיף פה אפילו עוד backslash, ונשמור ונריץ. וכמו שרואים המחרוזת הודפסה כמו שהיא. ללא התייחסות לתווים המיוחדים. אם הסתבכתם ומשהו לא הצליח, אתם יותר ממוזמנים לרשום לי בתגובות. ואני כמובן אשמח לענות לכם. ובכללי כל תגובה שלכם תסייע לי ולכם. אז אם נהניתם מהסרטון, אשמח שתלחצו על הלייק. בנוסף אני מאוד ממליץ שתירשמו לערוץ שלי, ככה גם לא תפספסו סרטונים חדשים, וגם תעזרו לי לקדם את הערוץ. אז מקווה שנהניתם, תודה ולהתראות.